שלום, מנחה יקר, וברוך הבא למונולוג האוטומטי של קיבלתי תוכנית אירוח. אנא אשלם את החלקים החסרים בכל רם וברור. שלום, אני... עינת שרוף. וקיבלתי תוכנית אירוח. הכנו לכם יופי של תוכנית, יהיו כאן רעיונות מרגשים והפתעות. אבל נתחיל בנימה אישית. אתם יודעים, כשאמרו לי שקיבלתי תוכנית אירוח, פחדתי ש... פחדתי שאני אשכח שאלות, לא אשאל את השאלות שהתכוונתי לשאול, יהיו לי גלי חום, כי אבל, יש... אבל כן. קיוויתי ש... אבל קיוויתי שיהיה קסם וזה יזרום. והסיבה היחידה שאני פה עכשיו היא כי... כי אני הולכת לעשות מזה המון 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 כסף. הזמנתי לתוכנית שלי את... שני אנשים שאני ממש מאוהבת בהם, אנושות. אז הראשון הוא, הראשונה, בואו נתחיל בבנות, השחקנית סנדרה שדה, שהיא אמנם אימא של זמרת אופרה ואימא של שחקן, אבל היא שחקנית ואישה שאני פשוט מעריצה, כי היא לא מתביישת לדבר על כל דבר. וגם הזמנתי איש שפשוט אני מאוהבת בו ואשתו יודעת, אשתו ליאורה יודעת על זה, זה המשורר ואיש הרוח, החבר שלי רוני סומק המקסים. אני מחבבת אותם בגלל... שהם פשוט אנשים שהייתי גם הולכת לשבת איתם בבית קפה וגם יוצאת איתם לחדר במלון וגם ישנה איתם תחת כיפת השמיים. אבל חוששת שהם עלולים להיות קצת. שרוני בטח רוצה לכתוב שיר, אז אולי הוא ימהר, שלסנדרה בטח יהיו חזרות והיא גם תמהר, והם יגידו לעצמם, למה אמרתי לעינת שרוף? כן, למה? בדיחה מצחיקה שאני מאוד אוהבת היא... אין סיכוי, אני לא מזוכרת שום בדיחה מצחיקה. אני מאוד שמחה להתחיל את התוכנית, ומקווה שבסוף התוכנית כולנו נהיה טובים יותר וגם... העולם הזה יהיה יותר טוב, תהיה לנו ממשלה, קואליציה, ואני אהיה בן אדם הרבה יותר מאושר ושמח. בול, בואו נתחיל. יאללה. אז קיבלתי תוכנית אירוח ואני שמחה להזמין את האורחת הראשונה שלי. אתם מכירים אותה מתפקיד הפולניה בסברי מרנן, כמובן, ומתפקיד הפולניה בעבודה עברית, ומתפקיד הפולניה בבית. גבירותיי ורבותיי, שחקנית ענקית, מקסימה, חברה שמצחיקה אותי, שרופה עליה, סנדרה שדה. תודי, איזה... ברכות להצדות. מה צריך יותר מזה? לא, ברכות להצדות. אפשר ללכת הביתה. ברור. קבלה זה והיא הסמקתי. את הסמקת, זה מקסים להסמיק בגילנו. נכון. כל דבר היחידי שטבעי בגילנו. זה ליאור הסיידקיק שלי. שלום, אהלן, סער, נעים מאוד, אני מאוד מתרגש. ליאור, יש לך תפקיד אחד בשיחה הזו. מה התפקיד שלי? להגיד לשתינו כמה אנחנו נראות נהדר. אתן מהממות. טוב? אתן מהממות, ליבי עצר מלכת שנכנסת. תודה רבה. בבקשה. נורא מקווה שהתאורה מחמיאה לנו פה. אני ממש מודאגת מזה, אבל זה מה יש. אז תקשיבי, שכדי שלא נהיה מודאגות, הבאתי חמסה. איזה מתוקה. את מאמינה בעין רעה וכאלה? אני מאמינה בכל מה שאת מאמינה. זהו, שתינו הזה? מה למשל, תני לי דברים ש... כשאת עולה לבמה בפעם הראשונה... לא, לא, זה אין, הכל יבש. אין לך תקסים? לא. אז איפה כן? גילה, לגילה יש תקסים. גילה אלמגור? היא מנשקת את הבמה. את צוחקת עליי. לא, לא, זה מדהים. איך היא עושה את זה? היא אוכלת חצץ? היא יכולה אותי? היא יורדת על הברכיים, מתכופפת עושה. לכל, לא לכל הצגה, פעם ראשונה, כן, בחורה. כן, לכל הצגה. מה? כן, זה מדהים. די, אולי נתחיל לעשות את זה. אבל בעקים של היום, אחרי המיטו, זה כבר לא בסדר. העניין היחידי שאני חיה... לא, זה בינה ובין אלת התיאטרון. זה מדהים, כי אני חיה עם בן אדם שלא מאמין בכלום. עכשיו, אני מאמינה בהכל. יש לי שום, והבאתי מישהו, מישהי עם אשן כזה שרצה לי בתוך הבית, והמון המון דברים, עם כסים כאלה, כמו למשל בגדים, שאני יודעת שאם אני אלבש אותם, זה יצליח לי. יש לך את זה? אין לי את זה, באמת זה לא מצליח לי כמוך, אבל... אז אני פה נותנת לך טיפים. כן, נכון, אני אתחיל לחשוב על זה. תראי, את נולדת ברומניה, נכון? נכון. ובגיל 15 וחצי עלית? כן. עד כמה רומניה מלווה אותך עד היום? לגמרי מלווה אותי, אני לגמרי מרגישה רומניה ועולה חדשה. לא נכון. כן, נכון. מה, את מסתובבת, את גרה בשדרות בן ציון, יורדת לך שנייה לבוגרשוב דיזנגוף, עדיין מרגישה את ה... לגמרי, כל הזמן. גם העברית כל פעם נהיית לי יותר גרועה. לא נכון, אני לא, את מפתיעה אותי. הרומנית חוזרת, היא מגיעה. הרומנית, אני יודעת לדבר רומנית הרבה יותר טוב מעברית. איך אומרים, אני שרופה עלייך ברומנית? וייט שתיאדור, יש תשדה סופר בשפרומואס. ומפלט שתרם מול מעלה איזה אנרג'יה אתה. זה ארוך, אבל זה סקסי בטירוף. את חייבת ללמד אותי, ואז איזה לילה לתמיר, וואי, די שקסי לה. רוצה להגיד לך, אנחנו נפגשנו, כי באתי לעשות תפקיד אורח בסברי מרנן,
ואז הבנתי את הדבר הזה. הגעתי לצילומים והבנתי שאתם משפחת סברי מרנה, נכון? לגמרי. ספרי לי על זה, זה מעניין. קודם כל, באמת, אני גם השתתפתי בכל מיני סדרות בתור אורחת, וזה לא הרגשה הכי כיפת, לא? זה לא אותו דבר. אני קינאתי בכם. כן, כי אתה נכנס לאיזשהו... באמת, עולם אינטימי ומאוד פרטי. אין מריבות על קיבלתי יותר טקסט, הוא קיבל פחות יותר או כאלה? אחרי 10 שנים אתה כבר לא מתעסק עם זה בכלל. אתה פשוט בא, כמו לבנק. כן, וגם לא צריכים, לא משתדלים להגיד, היי, מה נשמע כבר זה כזה, היי, הם לא צריכים לעשות מאמץ. בסך הכל זאת סדרת טלוויזיה, הדבר ראשון מאוד אהודה. ואני יודעת שהמון המון אנשים לך בעצם גילו אותך, נכון? כן, דרך כן, זה העם אותי. בעצם גילה אותך. כן, רוני ספק. סומק אמר לי לפני כן בחדר הלבשה שהוא צופה בך כל יום שישי. נכון, בצדק. יפה, אבל הוא הכיר אותי גם לפני, בין הבודדים שהכירו אותי לפני. מתיאטרון כמובן. מתיאטרון, שאת... והייתי אשתו של מוני מושונוב, זה היה תואר שהשתלט על הכל, ותואר מכובד ביותר. ועם כל הכבוד למוני מושונוב, אני ביקרתי אצלכם בבית, ואחרי שממש צחקנו הרבה, אמרתי לעצמי, מוני הוא שחקן אדיר וקומדיאן ומה לא, אבל מי שבעצם פה המצחיקה, הזאת שבטח גורמת לא לצחוק, זאת את. לצערי הרב, אני לא גורמת לא לצחוק אף פעם. אלא? אלא אני בדרך כלל מעצבנת אותו, אבל אני לא מצליחה להצחיק. אתם עדיין? כמה שנים אתם ביחד? אנחנו ביחד, תני לי לחשוב לפי הגיל של הבת שלי, משהו כמו 40. 40 שנה. כן, אבל אז... הרומן התחיל קצת לפני. שזה... שזה לא היה על הבמה. רומן על הבמה? התאהבתם על הבמה? כן, כי הוא יצחיק אותי. ועכשיו אני משחקת עם נורמן איסה, והוא מצחיק אותי. תיזהרי מזה. תיזהר אתה, נורמן. ברור, ברור, ברור. בדיוק. וכשכל הקהילת השחקנים, החברים שלכם ידעו, כולם פרגנו לזה, הרי זה לא ברור מאליו ששני אנשים באותו תחום מתאהבים. למה? זה קורה כל הזמן. כן, זה קורה, בישראל. שחקנים? זה תמיד נראה לי רומנים הוליוודים כאלה. בארץ כאילו אתה צריך... יונה וססי. נכון. יש. והם מחזיקים מעמד, מה שנקרא. מחזיקים מעמד, זה... ועד כמה את מעורבת בפעילות שלו? אני מאוד מעורבת. מאוד מעורבת בפעילות שלו. אנחנו חיים, משפחת של קלייזמרים אנחנו. הוא חמוד כזה, ראיתי אותו השבוע באבן גבירול. עם מכנסי 3/4, נכון? עם נעליים וגרמן, והולך לו כזה טק, טק, טק. כן, כן, אני רואה אותו כל הזמן עושה ג'וגינג. אז התחלתי לשאול אותך על סברי מרנן, אבל כשאת נכנסת לתוך נעליים של הצגת תיאטרון עמוקה, עד כמה זה סוחף אותך? אני עוד אף פעם לא עשיתי את זה, ואני מתה לעשות את זה. אז את כן נסחפת לתוך התפקיד? אני נסחפת, אני נסחפת, ועם השנים נסחפת יותר ויותר. תני לי דוגמה. הנה, עכשיו אני משחקת עם נורמן, בובולינה, כן? כן. אז הוא המאהב הצעיר של בובולינה הסקנה, בזור ביווני. ואני משתדלת לא להיסחב, כי אנחנו צריכים להתנשק גם. יו. ובאה במאי דאטנר ואומר, תתנשקו ברצינות. אני אומרת לו, לא נעים לי, אני בת 70. הוא צעיר, יש לו אישה צעירה. מעניין אותי, עם שחקנים שמתנשקים, הם מדברים לפני זה ואומרים, תעשה לי טובה, תשתמש במשחת שיניים הטובה הזאת. לא, זה חלק מהסיכונים של המקצוע. כן? תגידי, היום זה יותר קל, ניתוחים פלסטיים וכאלה? בטח. מה למשל? יותר מקובל, זה לא רק שזה לא בושה. אני... תסתכלי את זה. לא, זה לא רציני. זה נראה נורא. לא. זה לא נחשב. זה עוד לא? לא, עוד לא, בדיוק ככה. אני, תראי אותי. אני שמן. אוי, אתה צעיר ומעצבן. אני לא צעיר ומעצבן, אני הייתי חתיך מוכר. מה תמיר אומר? הייתי נורא שמן. את יודעת מה תמיר בן זוגי אומר לי? כן. שהרבה פעמים אני אומרת לאנשים, כולם על הרגליים. הוא אומר לי, כי את רוצה למתוח את זה, בגלל זה את מתעקשת על המשפט הזה. יש לי חברה שתמיד מגיעה מחול, והיא החברה מאוד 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 קרובה שלי המון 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 שנים. והתרגלתי שכשהיא מגיעה מחול, היא ישר באה אליי. אנחנו עושות את כל הדברים ביחד, הולכות לגלריות, לפרמיות, למסעדות. אנחנו כמו שני חברות של כיתה ד'. כן. יום אחד הכרתי לה חברה אחרת שלי, והן התאהבו. והיא זנחה אותך? הן קצת זנחו אותי שתיהן. אני לקחתי את זה כל כך קשה. כן. ואז ראיתי ראיון שבו דיברת על עדנה מזיה. כן. וענת גוב, שהכירו מקצועית וגם התאהבו מקצועית כן, ובכלל. כן, 10 שנים לא דיברנו. את ועדנה לא דיברתם. אני ועדנה לא דיברנו 10 שנים, כי הקשר עם ענת היה עוצמתי ומצליח בצורה מטורפת. ואני נשארתי מאחור עם הלשון בחוץ.
וזה לא היה קל, אבל אני אמרתי לילדים, יש דברים יותר קשים. כי גם גדלנו יחד עם הילדים, הילדים גדלו עם הילדים שלהם. ועדנה ואני שוב חברות היום. אני כל כך שמחתי, גם שחזרת לדבר, וגם על זה שאת דיברת על זה, כי אני חושבת שזה נושא שאנחנו כנשים מתביישות לדבר עליו, כי הרי מה אמור להיות חשוב לנו בחיים, הזוגיות עם הבעל. נכון? כן, אבל ואז לי זה קרה, ואני זוכרת את עצמי יושבת ובוכה, בוכה, בוכה, בוכה. ותמיר אומר, תגידי לי, את השתגעת? מה עובר עלייך? את כמו ילדה, אמרתי, כן, אבל זה כואב לי שהן יוצאות והן מבלות. וטוב להם ביחד. וטוב להם, זה לא יכול להיות, היא אהבה אותי. הוא אומר לי, אני אוהב אותך, אני הבעל שלך. אמרתי, אבל גם היא, תקשיב, אני הייתי נוסעת איתה לכל מקום. ואז עברתי תהליך מאוד מאוד מעניין. שזה כמו היה סוג של אבל שחוויתי, פשוט היא הלכה. ואני לקחתי את זה מאוד מאוד קשה. ויום אחד התעשתתי על עצמי והבנתי שמותר לה להיות חברה של עוד וזה בסדר. והיום באמת, אחרי 5-6 שנים כמעט עברו, והיום כשהיא מגיעה, היא מבקרת, קודם כל אנחנו צוחקות על זה שזה כבר כיף, וגם היום כשהיא מגיעה, אז היא יודעת ש... קודם כל זה אני, לא עזור כלום, אבל יש לה גם את המקום שלה, וידעה, וכולנו יודעות בעצם לחיות עם זה. כן, סיפור יפה, ובהחלט טעון, יחסים עם חברה זה דבר יקר ערך, ומלא יצרים. נכון. לגמרי. תודה רבה, סנדרה שדה המקסימה, אהובה ענקית ענקית שלי. תודה. אני מתה עליך. תודה רבה שבאת. גם איתך. סנדרה, היה לי לעונג דש, דש בבית. תודה רבה לסנדרה שדה, ואת השיחה הזאת אין לי ספק שאנחנו נמשיך אחר כך. ואני רוצה ושמחה להזמין את האורח הבא שלי. הוא אמן, הוא משורר, הוא אבא הכי מדהים שאני מכירה, הוא איש מקסים, הוא בעל טוב, הוא נודד המון המון בדרכים, והוא, איך אני אסביר את זה, שכשאני מכינה מופעים ואני נתקעת בלי מילים ובלי מספיק מחשבות, אבל בעיקר מילים, אני מצלצלת אליו, ואז הוא מקבל אותי בדירתו המקסימה ברמת גן, עם מוגיות שאשתו ליאורה הכינה, ואנחנו יושבים, והוא נותן לי את המילים. אני רוצה להזמין את רוני סומק. זה יופי. רוני, הייתי קמה בשבילך, אבל תקשיב, אני כזאת גבוהה, שעד שאני קמה ועד שאני יורדת, דקה עוברת. ואני מעדיפה את הדקה הזאת להספיק בה לשאול אותך שאלות. הנה אני כאן. אז זהו, אני נורא שמחה על המפגש הזה. האמת שהתייעצתי עם יאיר לפיד, חברנו המשותף, ועל שאלות. ואז הוא אמר, הוא כתב לי, כי היה קצת, אתה יודע, עסוק בימים האלו, אז הוא כתב, רוני, זה המרואיין הכי נפלא, הכי זורם, ואני סומך עלייך. אני פורש בסי, חברים, עכשיו עוד קודם ועכשיו. ברור. זאת אומרת, אני יכול רק לקלקל עכשיו, כן. האמת שאנחנו, אני באמת מחוברת אליך הרבה שנים. אני חושבת שזה גם קשור ויורשה לי לזה ששנינו מדות המזרח, מה לעשות? אנחנו חיים עם אשכנזים, אבל משום מה, המזרחים מוצאים יותר כן. במהירות שפה משותפת. אני נולדתי בבגדד אחרי שהיהודים עזבו. זאת אומרת, נשארו בעירה כמה משפחות, ביניהם המשפחה שלי. היינו עם נתינות בריטית. אגב, קוראים לי רוני, כי היה צריך לתת לי שם שיהיה גם עברי, גם ערבי וגם אנגלי. כן, רוני זה גם ערבי? רוני. רוני. אמא שלי הלכה ברחוב, ראתה חנות, היה כתוב עליה סטודיו רוני. היא אמרה, או, רוני זה מתאים. יאללה. הבדיחה המשפחתית אומרת, מזל שלא קרא לי סטודיו. כי זה גם בעברית, גם בערבית וגם באנגלית. כן, אז הגעתי לארץ כמובן למעברה. וכמה היית? שנתיים. ילדות מדהימה, כיוון שאין לי שום זיכרונות מהעבר. מעברה היא גן עדן לילדים, ובמעברה היו רומנים וארגנטינאים אפילו. ומרוקאים וטריפוליטאים. כל אחד דיבר בשפתו, כולם הבינו את כולם. מגדל בבל עבד שם שעות נוספות, ופעם כתבתי שיר פטריוטי שהתחלתי אותו בשורה, אני רק כפיג'מה, אשתי רומניה, והבת שלנו היה גנב מבגדד. והזכרתי שם את החבר שלנו מרוקו סכין והכל. האמת שזה מצחיק, כי אנחנו תמיד יש תחושה הרי בישראליות של היום, שאלה שהיו במעברה, הם כאילו אכלו קש.
הרי, אתה יודע, בחמסין הם ישנו עם גגונים של פח ומתו מחום, ובחורף ירד עליהם גשם שוטף. אז, ואז אני יושבת עם אמא שלי, שלפני כמה חודשים לצערי נפטרה, ואני כל פעם דולה מהזיכרונות שלה, ואני אומרת לה, תמיד היא אומרת, כפרה עלייך, כמה קשה היה. ואז היא מספרת איזה כיף היה, שהם היו אוכלים לחם וזיתים וסרדינים. אז אני אומרת לה, אמא, אז אני לא מבינה, היה כיף או לא היה כיף? אמא שלי עד היום לא אומרת מעברה, היא אומרת מחנה מעבר. זאת אומרת, המילה מעברה נשמעת כמו מילה גסה. הם באו מבית מאוד מפואר בבגדד, זו הסיבה שהם גם לא עלו ב-1951. אבל המעברה בשבילהם במשך השנים הייתה סוג של, הייתי אומר, קופסה שחורה, שלא פותחים אותה. רוני, אבל רציתי לשאול אותך משהו. פעם בכמה זמן אני באה לעשות את צערי ברמת גן, באיזו שכונה כזאת שאני מאוד אוהבת, ואז פוגשת אותך, אמא שלך, יושבים בבית קפה השכונתי, על כוס קפה ומעמול, ויש ביניכם איזו שתיקה שלווה כזאת. ואני שואל את עצמי, כשאתה רואה אותה, שהיא עלתה מעיראק, ועשתה דרך כזאת כחלוצה, ובכלל כל המשפחה, אם היום ממרומי גילך והדרך שעשית, איזה דבר היית, איזה מסר יש לך בשבילה? המסר שלי זה לקחת את כל הדברים שהיא זוכרת, ולספר אותם. וואו. עכשיו, זה נשמע נורא בנאלי לספר אותם. מה זה לספר אותם? אבל היא יושבת עם אימן. אימן זה סוזן שערבני, הזמרת הלאומית של היהודים העיראקים, ועם עוד אנשים. והן מדברות. יש להם עם פרלמנט עיראקי? פרלמנט, עכשיו פרלמנט עיראקי. והדבר שכל הזמן מנסות לעשות לי זה ללמד אותי מילים שאף אחד לא יודע בערבית. תן לנו דוגמה. למשל, היא אומרת לי, היא רואה מזרקה. היא אומרת לי, אתה יודע מה זה? אני אומר לה, לא. איך בערבית? ואז היא אומרת לי, זה נקרא שדרואן. שדרואן? שדרואן. תנסה להגיד לי, אור. שדרואן? שדרואן. שדרואן. שדרואן, לא, זה יוצא לי הרוסי, אני מצטער, חבר'ה, זה איזה. ואז היא אומרת לי, ואיך קוראים לשתי מזרקות? שדרואנית? אז היא אומרת לי, שדר טו. היא מבסוטית שהמציאה מילה. יאללה, הן גם עובדות עליך. ליאור, יש לנו שאלות של הגולשים? בוודאי, איזה שאלה יש לנו. הגולשים, רוני, הם יצאו, השתוללו. אש לגולש. הם שמעו שאתה מגיע לה. מכיר אותה, אש לגולש. חד משמעית, אני מכיר. כן. ביטוי נפלא מה-80s. יש לנו כמה שאלות מהגולשים, אני אקריא לך אותם ברצף, הם כולן מקסימון. כותב לנו, ג'ורג'י מיבני, אתה מעדיף שיחנו אותך משורר או השודד המסוכן? איזה כינוי אתה מעדיף? המשורר המסוכן. המשורר המסוכן, כן. זה כינוי מדהים, אני אהבתי מאוד. כותב לנו, מיכאל מגבעתיים, כמה כסף יש לך בעובר ושב עכשיו? אתה לא חייב לענות. אני אשאל את מיכאל שאשתי, ליאורה, והיא תגיד. בסדר גמור, אוקיי, אנחנו נחזור אליך, מיכאל, בקשר לזה. זה עובר ושב. זה עובר ושב, השאלה הולכת ובאה. אביגיל מתל אביב כותבת, אלן רוני, קראתי הרבה מהספרים שלך, והרגשתי שאני ממש מתחברת. רציתי לשאול, למה אני מתחברת הכי הרבה? רק תשובה נכונה, בבקשה. אביגיל, אני חושב שלשיר שעוד לא כתבתי. לשיר שעוד לא כתבת. יפה, לשם אני מתחבר. זאת אומרת, אני משאיר לה... אתה משאיר לה קצת מקום. כן. יונתן מנס ציונה כותב לנו, אתה מהמאסדים של יש עתיד. איך העתיד עד כה? נס. העתיד. העתיד מזהיר. ורוד. לא, נס ציונה, זה גם נס וגם ציונה. ליאור, על מה אתה מדבר? אתה יושב פה עם שני אנשים הכי אופטימיים שיש. כשהם נוחתים במדינה הזאת, הם רוצים לנשק את הפרה, נכון או לא? אנחנו די דומים בדבר הזה, אנחנו נודדים הרבה. מנשקים אדמה. בואי נגיד שאת הרבה יותר פטריוטית. אני פטריוט של השפה העברית קודם. נכון, האמת שאני תמיד... וגם את. להחזיק מיקרופון זה להיות פטריוט של השירה העברית. אתה חושב? לגמרי. ולעשות את השמח הזה? לגמרי. רוני, כפרה על העיניים שלך, שתמשיך להיות כזה. תודה רבה. ותזכרו שכשאתם יושבים על קפה ומעמול, לקרוא לי. עם אימא. אז תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. היה לי הכי כיף. תודה רבה. רוני, אתה הכי מתוק בעולם. שמחתי לשבת לצדך. מה אמרתי לך? הכי מתוק בעולם. אז אנחנו קוראים גם לך, למפגשים עם האימא. אני מאוד אשמח, זה יהיה חלום חייל. מה אתם מדברים? לשבת איתך וזה נהדר. תבוא. מי מאיתנו לא אוהב לצחוק? ובמיוחד אם אפשר להתעמל תוך כדי. אז האורח הבא שלי מומחה לשני הדברים האלה, ואני רוצה שתקבלו את פרופסור צוקי יעקובסון, הוא מומחה ליוגה צחוק. בואו נשמע, אלן.
מה שלומך? שלום, שלום. שלום, איזה ריצה נתת לפה. כן, וואו, אחת. אני לא רוצה שיותר מדי תתאמץ. לא, לא. אני, כי אני לא מתאמר, אני עושה יוגה צחוק. מה זה אומר? יוגה צחוק זה בעצם השילוב בין יוגה לצחוק, אבל בלי הרבה יוגה, בעיקר הקטע של הצחוק. אתה בעיקר צוחק. אז אני גם אוהבת, אני אוהבת לעשות יוגה אוכל, שזה רק אוכל בלי יוגה. שמעת על דבר כזה? זה נורא נורא כיף, תנסה. נורא כיף. מה אתה יכול לספר? כמה שנים אתה עוסק בזה? כמה שנים, אני אספר לכם, אני הייתי באמריקה, אני בא משם. אתה מדבר ככה כי... כי זה, משם אני באתי, מאמריקה. מאיפה באמריקה? מניו יורק, אלבני. זה עיר הבירה שם. ואני הייתי צריך לברוח לארץ, תביעת אבהות, היה זה סיפור שלהם. ועכשיו אני עושה פה יוגה צחוק. אני באתי, רציתי, אמרתי, יוגה, זה טוב. בואו נעסוק בזה. ואז כאילו אמרו לי, יוגה, צריך הכשרה, צריך כל מיני קורסים. אז אמרת, עם כל הכבוד, אני רוצה משהו בלי הכשרה. בלי הכשרה. ואתה מזכיר אותי, כי אני גם לא כל כך אוהבת ללמוד. אז ואיך בעצם, כמה, מה אתה חושב על נושא של הצחוק? כמה זה משמעותי? כן. אני אספר לך סיפור. היה לי קליינט, היה לו מחלת ריאות מאוד מאוד קשה. אני אמרתי לו, בוא אליי, שעה בכל יום, תצחק. הוא צחק, צחק, צחק. וצחוק זה מריאות, זאת אומרת, זה מאוד משמעותי. כן, זה מאוד מאוד משמעותי. בסוף הוא מת מהמחלת ריאות, אבל הוא מת עם חיוך על הפנים. עם חיוך, זה מקסים. זה מה שאמרו לי לפחות. מאוד ריגשת. כן. אתה עזרת לו, אז גרמת לו למות פשוט? לא, לא, המוות היה לא קשור, פשוט, אבל זה עזר לו. עכשיו, מה הכי יכול להביא אותך לידי צחוק? אם למשל עכשיו אני אתחלק על בננה, זה יצחק אותך? לא, אני לא מאמינה על הצחוק הזה. לא, זה הצחוק שלי. הבנתי. להגיד לך מה מצחיק אותי למשל? מה מצחיק? אם אתה עכשיו תצליח לעשות עמידת ראש על הקורסה הזאת. ואני לא יכול. בוא ננסה רגע. אני לא יכול, כי אני מחובר פה עם מיקרופונים וזה, אני פול וזה. אני לא מועמד לזה. כי זה נשמע לי יותר קרוב ליוגה אמיתית. ואני לא עושה יוגה אמיתית, אני עושה יוגה צחוק. דיברנו על זה, יוגה צחוק, אוקיי. ועוד שאלה שבעיניי היא מאוד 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 חשובה. הרי העולם הזה הוא עולם רציני. לא יעזור, יש מלחמות, יש אנשים שונאים אחד את השני, מקנים אחד בשני, לא מפרגנים. ואני המון פעמים חושבת שדרך זה שישירו ויעשו שמח ויעלו לשולחנות, זה הפתרון הכלל עולמי. אתה חושב שצחוק יעשה את זה? כן. צחוק זה פותר הכל, כן. אם אתה דורס אותך, נגיד, בירד, אחד מהקורקינטים בירד האלה ברחוב. כן, זה נורא מצחיק. זה דורס אותך, לא, זה לא מצחיק. אז זה מצחיק אם זה קורה למישהו אחר. אם זה קורה לך, נגיד, צריך לצחוק, ואז זה יעבור לך הכאב. אני לא מאמינה לשום מילה, אבל אם תצליח, כן. בוא נעבור לפעילות שלי. מה הפעילות? אני אלמד קצת יוגה צחוק עכשיו, והקטע זה לצחוק גם שלא מצחיק. אז אני הבאתי פה קצת כותרות מהחדשות, שחדשות זה לא מצחיק, העולם לא מצחיק, אז צוחקים. כן. אז בואו נקרא קצת... של מי המשפט הזה, אגב? שלי. העולם מצחיק, אז צוחקים. נכון. עוני עד גיל שנתיים מקטין את הסיכוי לתעודת בגרות. זה לא מצחיק. אבל צריכים לצחוק. נראה אם אתה יכול לגרום לי לצחוק באמת. צחקי אותי. קשיש דיכאוני ביקש, תשאירו את המטפלת בארץ. לא, אני פשוט בהלם. ההתחממות הגלובלית תגדיל את מספר מקרי המוות כתוצאה מפגיעות פיסיות. פיסיות, זה עם סמך. זה מצחיק, למה הם הייתו את זה עם סמך? התחממות הגלובלית זה אותו דבר, זה מצחיק גם, זה טעות בהתפסה. חברת ניקיון השקעה עובד אתיופי קשיש במאות אלפי שקלים. לא, זה נורא. מצבם של הקשישים העניים במדינת ישראל הולך ומחריף. וככה צוחקים וזה, הרבה דברים הקשישים. ואז זה מרגיע. וזה מרגיע וזה עושה יוגה וזה טוב לבריאות. לא עדיף לעשות סקס. כן, אפשר גם. וצחוק אתה יכול לעשות לבד גם. הבנתי. אני אומרת לך שאם תעשה יותר סקס, אתה יותר תצחק. אני בעד. ותהיה יותר מאושר. אני בעד. אני בכל מקרה מאחלת לך בהצלחה. תודה רבה. ונעמת לי מאוד. תמצא את הדרך החוצה לבד. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל האורחים שלי, לכל כל כל האורחים שלי. תודה רבה על נקודת האור בחיי. בגיל 57, סוף סוף אני יכולה לדבר עם מישהו, מבלי שתמיר יגיד, למה את מדברת כל כך הרבה? ואני שמחה לסיים את החלק הזה, ולהזמין חבר שלי מפעם, אלי בנקות, הוא מלחין, מוזיקאי, המון מתעסק בג'אז, אבל הוא זה שבעצם התמיע בי את האהבה גדולה לקלאסיקות הישראליות. אלי בנקות. חכו נא עוד רגע, חכו נא בשקט, חכו בזהירות, המסך יורד.
הלילה איננו רק חושך על דרך לפעמים ושירים וניגון ועת כן לפעמים הלילה ושירים רבים לפעמים כן